בסייעתא דשמיא אנחנו ממשיכים ביאורי הזוהר הקדוש, למדנו על המאמר מי ברא אלה, הסברנו שמי ואלה אותיות אלוקים, מי זה הבינה העליונה, 50 שערי בינה בסוד המילה חשב, ראשי תיבות 50 שערי בינה, שהעולם הבינה הוא מתחבר, או הערת הספירת הבינה מתחברת לתוך עולמנו, לפרצוף שנקרא זה, שהוא נקרא אלה, שהוא 6 קצוות, 6 כפול 6, כל אחד כתוב מ-6, זה גימטריה 36, זה אלה. והקדוש ברוך הוא מנהיג את עולמו על ידי הבינה, והאדם נאמר עלינו גם כן, בינה ליבה ובא הלב מבין. הלב שלנו צריך להתבונן, לתת ליבנו להתבונן. הרחבנו המון בשיעור הקצר הקודם של רבע שעה, בחלק הקודם, איך מתבוננים בבריאה, אם זה במצב של הקורונה של היום, איך להתבונן, למה יש את הריחוק, למה הוציאו אותנו בבית כנסת, כל מיני דברים כאלה יפים שלמדנו איך להתבונן. והזוהר אמר לנו שיש מקום שאפשר להתבונן, מקום שאי אפשר להתבונן, ועל זה הזוהר עכשיו הולך ולדבר. והיא תחרה לטעתה ויקרא מה, יש אתר שנקרא מי, ויש מקום אחר שנקרא מה. מה בין האלוהים, מה ההבדל בין המי, עולם הבינה, למה, שזה העולם הזה, מבחינת התפארת, או המלכות עצמה של התפארת, שנקראת מה, שזה התגלות תפארתו בעולם הזה, התגלות אורו בעולם הזה, התגלות הנהגתו של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. מה ההבדל בין זה לזה? אלא קדמה עשיתי מה דיקרא מי, קיימה לשאלה. המקום הקודם שראינו קיים לשאלה, אפשר לשאול ולחקור שם. אבל כיוון דשאל ברנש ורוצה לדעת, מתחיל ומפשפש בהשגחה רבה ובקדם מלכות כדי להסתכלה, הסתכלות מועט, ולמינדה מדרגה לדרגה, עד סוף כל דרגין, רוצה לדעת את כל הדברים עד תומם, עד סופם, בחקירות. כיוון דמתי תמן, פירוש כיוון שהגיע בחקירותיו אל המלכות ורואה שעדיין לא השיג כלום, עומד נבהל ומשתומם ואומר לעצמו מה פירוש? מה ידעת בבק דבינה? הרי הם מלובשים בבק דזה, מלובשים, יש הסתרה והסתרה על הסתרה. מה הסתכלה? מה פשפשת? הכל סתים כדי וקדמית, הכל סתום. זאת אומרת, בהתחלה ניתן לנו את הרשות להתבונן ולהבין ולהשכיל במושכלות האלה, להוציא את הדברים נפקא מינה הלכה למעשה, אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים להגיד, באמת ריבונו של עולם, עשינו את שלנו, אבל אנחנו באמת לא מבינים את הנהגתך עד הסוף. עשה עמנו אות לטובה, עשה מה שאתה מבין, אנחנו את שלנו, מה שירושנו להתבונן, התבוננו. והבנו שדוגמה, ניקח דבר אחד מהשיעור הקודם, ההתרחקות מהמשפחה שנגזרה עלינו. ואם שצריך אולי יותר להתייחס למשפחה, אולי יש לו התייחסנו מספיק, אז גרמו לנו את הריחוק כדי שיהיה לנו החיסרון גורם לרצות את הדבר. עכשיו פתאום כל אחד רוצה להיות עם ההורים, הורים מבוגרים שכמעט לא מתייחסים אליהם הרבה. פתאום האדם מרוחק מהם, אסור לו ללכת אליהם, פתאום, איך חסר לי אבא, איך חסר לי אמא. איך אמר לי אחד מהחברים שלמדו איתנו פעם, שמתקשר לפעמים ככה לשאול שאלות וזה, אז הוא אמר לי יום אחד שהיה לו ריחוק מאוד גדול מאשתו, וסוף סוף זה נגמר הדבר הזה, והוא סוף סוף מרגיש פעם ראשונה אחרי הרבה שנים שהוא אוהב אותה. הריחוק גורם לקירוב. אומר הרב בסופו של דבר, ואל תיתן לחשוב כי כוונתו לומר שלא יטרח האדם אחר החוכמה כפי כוחו, כי לא נתן השם יתברך לאדם לב לדעת והעיניים לראות, אלא לעיין ולהתבונן בהם בגדולת השם יתברך ופעולותיו ונוראותיו, כי לכך נוצר. אומנם כוונתו להודיע כי שכל האדם הוא מוגבל, והקדוש ברוך הוא בוחר במי שהוא ראוי ומעלה ובמעלה רמה, להשיג יותר ממה שהוא בחוג השגת שכלו. ככה מביא בכתם פז. נסביר את זה קצת יותר הלכה, למה יסמה הכוונה. יש לנו ידוע בפרשת אור החיים הקדוש, אומר פרשת חוקה, זאת חוקת התורה. ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. שואל אור החיים הקדוש, זכותו יגן עלינו רבי חיים בן עטר, למה הפרשה הזאת מתחילה במילים זאת חוקת התורה? למה זה נקרא חוקת התורה? תגיד זאת חוקת הפרה, יש לנו מקום אחר שכתוב בתורה, אני חושב פרשת ויקרא, זאת חוקת הפסח. שם לא כתוב זאת חוקת התורה, הוא מדברים ספציפית עכשיו פה על פרה אדומה, איך עושים, מה הדינים שלה. זה נקרא בכלליות חוקת התורה. למה? מסביר הרב כי אף על פי שבשכלנו יש מצוות שהן שכליות, שהן מובנות, והם נקראים משפטים. ויש חוקים, יש משפטים ויש חוקים. מה ההבדל בין משפטים לחוקים? משפט הוא דבר המובן לשכל, נתפס בשכלנו. דוגמה, כיבוד הורים. אדם יודע
שזה דבר טוב לכבד את ההורים, למה הם הביאו אותו לעולם. זה דבר מובן, שכלי, לא לגנוב, לא תגנוב, לא תרצח. יש, רוב העולם מבינים את זה, יש כמה טיפשים שהבצע של הכסף יותר חשוב להם מאשר נפשם ויותר מהעולם הבא. אז הם גוזלים וגונבים וחושבים שלא רואים אותם או שלא שומעים אותם. וגם זה השקר יתגלה בסופו של דבר. אז זה משפטים, ויש חוקים. שעטנז זה חוק, צמר ופשתים יחדיו, לא תעשה, אסור ללבוש. למה? חוק, פרה אדומה זה חוק. למה? לא יודעים למה. ככה השם רצה. השם גזר עלינו, הוא ככה קטתי, הוא רוצה שאנחנו נעבוד אותו גם בדברים שהשכל לא מבין. אז אומר הרב, שלא תחשוב שמה שאתה מבין, אתה באמת מבין. זאת חוקת התורה. יש לתורה שם של חוק בכלליות. חוקים אמרנו דברים שלא מובנים, כמו חוקת הפרה. אז מה לא מובן בכיבוד הורים? מובן. אלא הקדוש ברוך הוא ציווה אותו לכבד את ההורים מטעמים כמוסים וגנוזים איתו. רק נתן לנו מעט הבנה שכלית כדי שנוכל לקיים את זה באופן יותר נעלה ויותר טוב. להבין, ההורים הביאו אותך לעולם, תכיר טוב, הכרת טוב. איך אדם לפעמים, יש לו איזה חבר קשר ב-2 בלילה, אח שלי עד 9 נתקעתי פה, תחנה דלק, אין לי כסף לדלק, לא יודע מה לעשות. מה אתה אומר, נתקעת? כמה דקות אני אצלך. קופץ עם הפיג'מה, רץ. מגיע לחבר שלו אחרי כמה זמן, מה אחי, בוא נעזור לך, בוא זה. טוב, זה החבר הזה, מה כבר עשה בשבילך? הביא אותך לעולם? לא. נתן לך צהריים לאכול? לא. מקסימום הביא אותך לאיזה פיצה פעם? מה עשה איתך איזה טיול בערב, איפה, במעיינות, בים? מה נתן לך? מה עשה בשבילך? לא מי יודע מה. אבל ההורים שלך כמה נתנו לך, כמה עשו לך? לפעמים אתה בא, חוזר בערב מהעבודה או מהלימודים. אמא אומרת לך, חביבי, תעשה טובה, תזרוק את הפח. אני כבר חצי יום חכה פה הפח על גדותיו, אני צריכה לבשל, אחי. אין לי כמו אחים, עכשיו חזרתי מהעבודה, עוד מעט אני אתקלח, אני זה, שוכח, הולך לישון. הביא אותך לעולם, חבר שלך התארץ ב2 בלילה, עייף, לא עייף, העיר אותך משנה, עוד לא נרדמת, אתה קופץ. למה? למה אנחנו לא מתבוננים? כל יום אדם שהתבוננות, יבין. אז יש דברים שהם מובנים, ואף על פי שאתה מבין אותם, תדע שאם גזרה חוכמתו יתברך לקיים אותם, אתה לא מבין אותם עד תומם. אלא אנחנו רק נתנו לנו נגיעות של הבנה. אבל באמת למה עושים כיבוד הורים? זה טעמים כמוסים על פי הסוד. כל מצווה שאנחנו מקיימים אותה, יש בה דברים שמובנים, ורב הנסתר על הגלוי. לכן שאנחנו מקיימים איזה מצווה, על דעת משה רבנו, ויקחו אליך פרה אדומה תימה, על דעת שהקדוש ברוך הוא והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. הכוונה השם יגמור בעדי. הקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו על ידי, אף על פי שאני לא יודע את הכוונות של המצווה, את עומקם של המצוות אנחנו לא יודעים, אבל מקיימים אותם בכל אופן, בכל זאת מקיימים אותם כדי לעשות נחת רוח לשם יתברך. ממשיך הזוהר וכותב, כן, ואמר ועל רזה דנגתי מה עידך ומה אדם מלך כד התחריב במקדשה נפיק עלה ואמר מה עידך ומה אדם מלך בהוא מה עידך בכל יום ויומה סידת בך מיומין כד מאין דכתיב עידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. אומר ועל רזה דנא לפי סוד זה שהמלכות נקראת מה? כתיב מה עידך מה אדם מלך. הנה כאשר היה בית קודשנו ותפארתנו קיים והיו ישראל נכנסים במקדש בשש בחינותיהם שם ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, טפיכם, נשיכם, המפורשים פרשת ניצבים, והיו מקריבים קורבנותיהם. ועל ידי זה היו משפיעים שפע במקדש, שהוא כללות המלכות. כן, גרמו למעלה שהעולם העליון שנקרא וקדזה, נתלבשו במלכות בסוד מה? הייחוד קודשה בחוש שכינתה, לחבר את הוו עם ההי. זה נקרא ייחוד וו כתמיד, יהיה שמר רבה, שם יודקה, יהיה רבה, יתחבר לו גם הוו, כי האלה יהיו מיוחדים בייחוד גמור עם ההנהגה הנסתרת של השם יתברך. להעיר לה מאפלתה ולהחיותה, אבל כד יתחריב במקדשה, כאשר נחל בית המקדש התחתון, בעוונותינו נסתלקו אבק תזה מהמלכות, תסתלק גם מההערה של הוו מההי, ואז נהייתה ה' שכינתה בגלותה. כן? זה נקרא אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. אוי, למה יש אוי? כי מסתלקים הוו והיוד והאלף מהכיסא, כי יד על כסיה, מסתלק האלף, זה אלף של אוי. מסתלק הוו,
זה הוו, כי מסתלק היוד, שזה החוכמה קדומה להשפיע במלכות, הערה גדולה. אז על ידי לימוד הזוהר הקדוש, שזה בר יוחאי יוד חוכמה קדומה, ממשיכים את היוד של האוי הזה, מסלקים אותו. נשאר רק או, זה פחות צער. בעצם זה מבטא גם את כל הצער. אבל על ידי הוו זה וו 6 סדרי משנה. זה לימוד ההלכה, איך לקיים, ללכת באמת בתורתו של הקדוש ברוך הוא. אל תקראי הלכות אלא הליכות, איך להתקדם בתורה. תקדם יום ליום, לא להישאר 20-30 שנה. איך אמר לי אחד, אני 20 שנה לא קניתי לולב, עזוב אותי, אני לא קונה. אז מה אם לא קנית לולב 20 שנה? אומר לו, הנה, הביאו לי עד הבית, הגיע מישהו, ראיתי אותו אצלי, זה בא, הביא לי, נהנתי פעמיים בשבוע הזה. מה זה השטות הזאת? תקדם אחי, תלך, למה נוצרת? אשר כמו בהמה, הגמרא אומרת, שור בן יומו קרוי שור, למה? איך שהוא נולד עם אותו מוח, ככה ממשיך כל החיים. אז אצלנו, לפעמים מתקדמים במוח, אבל למה? במוח לעניינים גשמיים. איך אמרתי אתמול בסרטון הקצר, לגבי מה לומדים מהבריאה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, קודם כל את השמיים. קודם כל בעניינים רוחניים תתקדם, אחר כך בעניינים גשמיים. אז זה דבר חשוב, לסלק את הוו ואת היוד. ואת האלף של הכיסא, איך ממשיכים אותה גם את האלף של הכיסא שלא יהיה אוי, עושים כיסא לשם מטבח, מושב לשם מטבח בכל מקום שהאדם נמצא, כמו שאברהם אבינו עשה מושב לשם, פה הביתי, פה ישב כי הביתי, השם ברוך הוא יגיד, פה אני נמצא, שיהיה מקום מסודר, נקי, מכובד, לשיר שירים לשם יתברך. לעשות ספרייה בבית, כל בית שיהיה בו ספרייה יהודית, כל בית במקום לא רק להיכנס לראות מסכים של, אם יש לך בעוונותינו מסכים של 50-60 אינץ', לא יודע כמה זה, איך זה עובד במסכים האלה שהיום המציאו, השם לכם כל אחד קולנוע בבית, תעשה גם מה, אתה לא יכול להוציא את זה, אם אתה יכול להוציא את זה, זכית, אמר לי אתמול בן אדם בלי כיפה, אמר לי אני 5 שנים לא רואה טלוויזיה, שאלתי אותו איך אתה מסתדרים עכשיו עם הקורונה, עם הסגר, עם הזה, הוא אומר לי אח שלי תתרחק מחדשות ומהמרעין בישין האלה, יהיה לך טוב בחיים, הוא אומר לי אני 5 שנים לא רואה טלוויזיה, איזה כיף לי, לא מתייחס לשטויות שלהם, רק לחץ ובלבולים, אז אדם גם אם יש לו את זה ולא יכול להוציא, שים ליד זה, איזה ספרייה תורנית, ככה כמה מדפים, שים כמה ספרי זוהר, ספרי הלכה, חומשים, משהו שיהיה לך גם כן בבית מושב לשם. ממשיך הזוהר ואומר, בכל יומה ויומה, סידת בחמי יומין קדמאים, כבר התראה, אמר, נפיק עליו ואמר, מה עידך? יצא קול מהקדוש ברוך הוא ואמר, כנסת ישראל, מה הוסיף להתרות בך? הלו, כבר התראיתי בכם לצורך המלכות. כנסת ישראל זה נשמות ישראל בכלליות. דהיינו בכל יומה ויומה עשיתת בך מיומין קדמאים, בכל יום ויום התראיתי בכם ימים רבים, שלא תגרמו הסתלקות אור וגדזה, את האור של ההשפעה של העולם העליון מהמלכות. דכתיב העדותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, כי יעבוד תאבדו וכו'. פירוש כשהתראיתי ואמרתי לכם, כי בכם ועל ידיכם ייכנסו והתלבשו אבק ובינה בזה, הכוונה הערת אורו יתברך בעולם, כדי שיהיה טוב לנשמות ישראל, כדי שיהיה אחדות בעם ישראל, כדי שיהיה שמחה בעם ישראל, ועל ידי זה יאיר, זה נקרא שמיים בשלמות, ועל ידכם ייכנסו והתלבשו אבק דזה במלכות, הכוונה יהיה אור למלכות לכנסת ישראל, לשכינה, ואז עם ישראל יהיו עם שפע, עם עושר, כלכלה רווחת, שלום, ברכה, טובה, הצלחה, כל המידות הטובות, כל ברכת כהנים יושפעו על עם ישראל. ועל ידי זה תאיר המלכות הנקראת ארץ בשלמות, ובעוונותיכם יסתלקו הכל ואתם תאבדו. לכן למה שלנו בית בארץ עם הגויים שנים רבות? כתוב, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו ועשיתם אותם, נתתי שלום בארץ. הנה פתרון של התורה במשפט אחד. צריך ללכת בחוקותיו יתברך, במצוותיו, לעשות רצון בוראנו, לעשות נחת רוח ליוצרנו, לעשות רצון בוראנו, ועל ידי זה יושפע שפע רב בכל העולמות, יושפע שפע רב בכל העולמות, אותיות הרשב"י שהוא מאיר לנו באור תורתו, תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, אדוננו בר יוחאי, ברוך אדוני לעולם אמן.